ושוב שלום לכולם, מה העניינים? זהו, הגעתי לעיר שנולדתי בה, והנה הדירה שלי שאני הולך לחיות בה כמה ימים. שימו לב, די מרשים. אז ככה, זהו חדר שינה שלי. מעניינים. בואו נסתובב הלאה. זה מטבח. לא חסר פה כלום. הכל נורא יפה. אפילו אומנות. וזה הסלון. לא קטן בכלל. עכשיו אני הולך לראות את הנוף. זה בעצם הכל מעץ. זה מרפסת. וזה שיא של מרכז העיר. זו השדרה הכי ארוכה באירופה, 11 קילומטר. קוראים לזה שדרת לנין. וזה ממש מקום עמוס. מה שכן, כל החלונות שלי יוצאים באמת לכאן, לנוף הזה, אבל די שקט מאוד. טוב, טלוויזיה. נשאר לנו רק לראות מקלחת. והנה חדר מקלחת, שירותים, הכל ממש סבבה. בקיצור, אחלה דירה, ואני מקווה שאני הולך ליהנות כאן. תודה.